כבר יותר משנה שאנחנו מעלים בכל שבוע את פינת החלון האחורי, הפינה שבה דודי פטימר, חוקר המוזיקה, מביא לנו הקלטות נדירות וסיפורים מעניינים על ותיקי הזמר העברי. כחוקר מוזיקה, דודי נפגש עם מוזיקאי הווה, עבר ועתיד, ובמהלך עבודת המחקר שלו הוא נפגש לאחרונה עם המלחין שייקה פייקוב. פוסט שהוא כתב בפייסבוק הצליח לגעת ולרגש אנשים רבים, כך הוא כתב. עצוב לי מאוד, אני מתבייש את כלות נשמתי. לפני כמה ימים שוחחתי עם כמה קולגות מהרדיו, ונחרדתי מאוד לגלות כי מרביתם חשבו ששייקה פייקוב נפטר. אז תודה לאל, שייקה פייקוב חי ונושם, ואפילו ביולי הקרוב יחגוג יום הולדת 80, והסיבה לכך שהוא נעלם מהשטח היא בשל מצבו הבריאותי הלא פשוט, שאינו מאפשר לו להלחין או לנגן יותר. למי שבאמת לא יודע, שייקה פייקוב יצר כמה מהקלאסיקות הגדולות בישראל, בהן ארץ, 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 ארץ ישראל יפה, עוד יהיה טוב בארץ ישראל, למה ככה, סיסו ושמחו, בואו ונשיר אחים, ועוד רבים טובים, מוכרים ומוצלחים. הפוסט הזה נועד פשוט לבקש מכל שדרן, אורך, כתב, מפיק וכולי, שיש בידם את היכולת להשפיע, לשנות ולתת לפייקוב את הכבוד המגיע לו בהשמעת שיריו שהם כל חייו. שייקה פייקוב יחגוג בקרוב יום הולדת 80, וחייבים לחגוג לו זאת במעשים ולא בדיבורים. הוא מסכם את הפוסט, מי איתי. שלום חוקר המוזיקה, דודי פטימר. ערב טוב, הרבה זמן לא דיברנו. מאתמול לא דיברנו. אז הפוסט הזה בפייסבוק עשה המון עדים. אתה יודע להגיד, להסביר מה נגע בכל כך הרבה אנשים? אני משער שכן, כי שייקה מייצג עבור רבים את, עבור מי שמכיר אותו כמובן, או מי שמכיר את שירה, זה יותר מהשם שלו, את ארץ ישראל היפה, ארץ ישראל ש... אני לא אגיד שנעלמה, כי היא עדיין קיימת, ועדיין יש יצירה ישראלית מעולה, אבל ארץ ישראל שגידלה דורות על גבי דורות. אתה כותב בפוסט הזה שנסעת במיוחד לקיבוץ כדי לבקר את שייקה, לראיין אותו, לתעד מהסיפור שלו. ספר לנו קצת על המפגש הזה. כן, נסעתי בשבת אחת קיצית לקיבוץ משמר השרון. האמת שנחרדתי כשראיתי אותו, כי את יודעת, תודה על שייקה פייקוב מהקליפים של נדודי שירה וזה, על הפסנתר, בחור חסון כזה. פתאום את רואה בחור מרותק לכיסא גלגלים, אחרי אירוע מוחי, ונתמך על ידי עובד. וזה מאוד כאב, כי את רואה אותו חסר אונים. איך הוא קיבל אותך? נכון, הוא עשה לי את כל סיפור חייו וכו', והאנקדוטות, אבל מה שבעיקר... כאב לו בלב זה שלא משמיעים את השירים שלו מספיק, ויותר כאב לי לשמוע שאנשים לא יודעים בכלל שהוא קיים, שהוא חי, כי הוא, הרי שאתה לא בריא, אתה לא בתשומת הלב התקשורתית. ואלה שירים שרלוונטיים תמיד, אני יודעת, זה קלאסיקות, לא מדובר פה על... קלאסיקות של ממש, כן. כן, לא מדובר פה על זמנים מתחלפים, ואפילו הבאתי לכם קטע מהרעיון, שעשיתי איתו, קטע די משעשע, דיברתי איתו על... מה דעתו על המוזיקה היום, שבעיקר מוזיקה מזרחית שולטת, והוא סיפר לי שהוא בכלל גם יצר מזרחי, והוא למעשה זכה במקום הראשון בפסטיבל הזמר המזרחי מספר 2. אז בוא נשמע את הקטע. כן. אבל בכל אופן, מצאתי את עצמי כותב בארץ ישראל, אבל כשאני יוצא החוצה, יש לי אופי בינלאומי. כי אני יודע שיכולתי לכתוב גם סימפוניות, ויכולתי גם... אני רב... תומי. לא. רב ז'אנרים. ולא נקרא את זה. אני רב... רב גוני. כן, אבל זה לא... זה אחת המילים. אני רב סגנוני. סגנוני. תגיד לי לכתוב סינית, נכתוב לך סינית, יפנית, ערבית, ים תיכוני, יווני, מה שאתה רוצה. זה לא בן ישראל. זה שלהם. למה אני אבוזבוז, צריך לבוא לשם. אז הוא אמר לי, אני רוצה שתשתתף. אז אמרתי לו, טוב, תדע לך שאני אקח את המקום הראשון. ואז לקחתי את המקום הראשון. איזה שהוא בואו ונשאיר? בואו ונשאיר אחים, ססי חשת.
נשמע מקסים, דודי פטימר ביחד עם שייקה פייקוב. תגיד, כמה שייקה פייקוב מעורב בתגובות המטורפות שהפוסט שלך קיבל? אוקיי, אז יש אישה מקסימה בשם רינה, שהיא חברה שלו, היא עוזרת לו, עם, מקשרת אותו לקוראים של הפייסבוק, נותנת לו, הוא מקסימה לכתוב בפייסבוק, והוא פעיל מאוד בכל מה שהולך באינטרנט בפייסבוק, הוא מאוד התרגש, והוא אמר שמה שחשוב לו זה שהשירים שלו יקבלו מקום של כבוד. להלחין הוא כבר, הוא לא יודע אם הוא יחזור להלחין עוד פעם, למרות שכולנו תקווה, אבל מה שחשוב זה לתת לו את הכבוד, את יודעת, בעודו בחיים, כי אחרת יהיה מוכר מדי ולא עשינו כלום בזה. כמה שזה חשוב. דודי פטימר, חוקר המוזיקה, תודה רבה לך על הדברים האלה. אנחנו נשמע שיר נוסף של שייקה פייקוב. אם ידעתם או לא ידעתם שאת השיר הזה הוא כתב, אני בכל מקרה גדלתי עליו. דודי פטימר, תודה רבה. תודה לך.